פרשת כי תצא, אומרת לנו התורה הקדושה, כי תצא למלחמה על אויביך ונתנו השם אלוקיך בידיך. ובסוף הפרשה מדברת התורה על עניין מחיית עמלק, כמו שכתוב לנו בסוף פרשת בשלח, מחות תמחה את זכר עמלק מתחת השמיים, לא תשכח בסוף הפרשה שלנו, ובסוף פרשת בשלח כתוב, מלחמה לשם בעמלק מדור דור. על איזה דור דור מדובר? אומר התרגום יונתן, מדורו של משה לדורו של דוד, ומדורו של דוד לדורו של מלך המשיח. זאת אומרת שהמלחמה הזו מלווה את עם ישראל לאורך כל הדורות. הפסוק אומר כי תצא למלחמה על אויביך. מי זה האויבים של עם ישראל? כותב הרבינו בחיי שהאויבים של עם ישראל זה בני ישמעאל. הם אלו שעונים לתואר אויב, כי יש להם שנאה פתולוגית, זה לא שנאה עם טעם, זה שנאה אמיתית. והפסוק אומר כי תצא למלחמה על אויביך, ונתנו השם אלוקיך בידיך. אני חושב שכל הסיטואציות האלה קורמות אור וגידים מול העיניים שלנו. אבל באיזו זכות לכאורה עם ישראל לא נמצא במצב הכי טוב. אומרת לנו התורה בפרשת שבוע שעבר, וניגש הכהן ודיבר אל העם ואמר עליהם שמע ישראל. אומרים חז"ל, אפילו אם אין בידכם אלא זכות של שמע ישראל, כבר הקדוש ברוך הוא יעשה נס לעם ישראל. בפיוט שאומרים בקדושה של מוסף של ראש השנה, הפיוט שחיבר אותו רבי אליעזר הקליר, שלפי אחת מהשיטות זה התנא הקדוש רבי אלעזר ברבי שמעון, כתוב את המילים הבאות, ולעת תימות וכחל יד עם אחד, עוד יזכור לעמו מיתת שכם אחד, זאת המתמדת רגש נשף ושחר לייחד לאחד. זאת אומרת, שכאשר תכלה ידם של עם ישראל, הקדוש ברוך הוא יזכור להם זכות אחת. איזו זכות? זכות אחת ויחידה. זאת המתמדת רגש נשף ושחר בערב ובבוקר, לייחד לאחד. כל מי שקרא את התיאורים של זוועות שמחת תורה תשפ"ד, שמע משפט אחד. הסימן היכר של היהודים בתוך רעים, בתוך ניר עוז ובכל המקומות, היה סימן אחד מאחורי הדלתות בממדים. המשפט היה, תגיד שמע ישראל. הווי אומר שזה בעצם הקדוש ברוך הוא זוכר לעם ישראל. כאשר תמות ותכלה ידם, כאשר עם ישראל היה בשפל המדרגה, הקדוש ברוך הוא אומר לנו, רבותיי, אני אזכור לכם זכות אחת ויחידה. איזו זכות? שמע ישראל, השם אלוקינו, השם אחד. אומרת לנו התורה, אומר לנו הנביא, גם בתפילה של ראש השנה, והלך בסערות תימן. אנחנו נמצאים בסיטואציה הזו לכאורה, למרות שזה נראה בתוך הטבע, אבל זה מה שכתוב בדברי חז"ל, שהגאולה הזו לא תלך בזבנג וגמרנו כמו יציאת מצרים, אלא זה ילך בעוד שלב, ועוד שלב, ועוד שלב. בעל הזרע שמשון, שהשבוע היה יום היורצייט שלו, אומר שביציאת מצרים כתוב, אנוכי השם אלוקיך אשר הוצאתיך מארץ מצרים, כתוב לשון אחת, בהפטרה של שבוע שעבר, כתוב, אנוכי ומנחמכם. למה? כי יציאת מצרים הייתה בזבנג וגמרנו, יציאת מצרים. אבל הגאולה הזאת תלך באנוכי ומנחמכם. זה ילך בעוד שלב, ועוד שלב, ועוד שלב. כמו שכתוב בפסוק, כי לא בחיפזון תצאו, ובמנוסה לא תלכון. אז הגימטריה של המילים בסערות תימן, שימו לב לגימטריה, זה חוטים תשפ"ד, חוטים בלי יוד. אז אנחנו נמצאים במקום הזה, שהנה, מחקו את החוטים כביכול, את ההנהגה שלהם בכל אופן, זה קורה, זה תהליכים שנראים לך סתם, תהליכים של טבע, אבל זה לא תהליכים של טבע, זה תהליכים של ניסים בתוך הטבע. אבל גם יש לנו תפקיד במקום הזה. מה שהקדוש ברוך הוא אמר לנו על ידי חז"ל הקדושים, שעם ישראל באחרית הימים יהיה לו תפקיד, והתפקיד הוא לא לבקש ריבונו של עולם, די שתסתיים המלחמה ונוכל לחזור לשגרה הסטנדרטית וכל אחד ייבנה במקום שלו ובקהילה שלו. לא, יש לנו תפקיד אחד ויחיד, והוא לפתוח את הפה ולומר לריבון העולמים, אבא שבשמיים, אנחנו רוצים מלכות שמיים, מלכות בית דוד ובניין בית המקדש. שבת שלום ובשורות טובות.